פרשת ויקרא, אנחנו בפרשת ויקרא בסימן התווה, היא מתעסקת עם הדינים של הקורבנות, והיא פותחת בקורבן עולה. קורבן עולה שבא מהמין של הבהמה, בקר או צאן. הנושא הזה מסתיים במילים, שימו לב, עולה הוא אישה ריח ניחוח להשם. לאחר מכן ממשיכה התורה ומדברת על עוד קורבן עולה, אבל קורבן עולה שלא בא מהבקר, אלא בא מהעוף. וגם הנושא הזה מסתיים במילים זהות, עולה הוא אישה ריח ניחוח להשם. כותב על זה רש"י בפירוש, כתוב בעוף ריח ניחוח, וכתוב בבהמה ריח ניחוח. למה? זה אותו דבר, אותם מילים. למה? לומר לך, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. לא משנה, מביא בקר, מביא עוף, אחד המרבה, אחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. המשפט הזה הוא הפך להיות ביטוי שהוא שגור על לשוננו, שהמשמעות שלו בעצם זה שצריך לשים לב לאיכות ולא לכמות. צריך לשים לב לאיכות ולא לכמות, כמו שהתורה מתייחסת, בכבוד זה למי שמביא מהבהמה שהיא יותר יקרה, לבין מי שמביא מהעוף. הגאון המקובל רבי לוי יצחק שניאורסון, אבא של הרבי מלובביץ', הוא מגלה לנו דבר מעניין שמוצפן כאן. שימו לב איזה חידוש מתוק מדבש. כשאנחנו לומדים מדברי רש"י, אחד המרבה ואחד הממעיט לפי פשוטם, מה אנחנו מבינים? שהמרבה זה מי שמביא מה? בהמה. והממעיט זה מי שמביא מה? עוף, נכון? עוף שהוא קטן יותר. אבל אם כן, הוא היה צריך להזכיר תחילה את הבהמה, ורק אחר כך את העוף. כמו שבמשפט, אחד המרבה ואחד הממעיט. בא המרבה לפני הממעיט. אז למה רש"י שהוא מתחיל, הוא מתחיל דווקא עם העוף, ואחרי זה עם הבהמה? הרי מה אמרת לנו? אחד המרבה ואחד הממעיט. אחד המרבה, אחד הממעיט, אז תתחיל עם הבהמה ותעבור לעוף. רש"י מתחיל הפוך. הוא קודם כל מתחיל עם העוף, ולאחר מכן עובר לבהמה. למה אין הקבלה? אומר רבי לוי יצחק שבמידה מסוימת, העוף הוא יותר חשוב מהבהמה. ובאמת, הדברים מעוגנים בגימטריה. בהמה בגימטריה כמה זה? 52. עוף בגימטריה כמה זה? 156, פי 3 בגימטריה. עוף, פי 3 בגימטריה מבהמה. הרבי מלובביץ' מוסיף ומחבר את הרמז הזה עם המציאות כפשוטה. הוא אומר, כשאנחנו מקריבים את העולה של הבהמה, לא כל הבהמה כולה מוקטרת על גבי המזבח. למה? כי מפשיטים ממנה את האור, והאור הזה נותנים אותו לכהנים. אבל בעולת העוף מקריבים את כולו. כולו, כולל הכנפיים. מהבחינה הזאת אפשר להגדיר דווקא את קורבן העוף כמרבה. שם מקריבים יותר. אז אם אמרנו מרבה, דווקא התכוונו לעוף. ואין פלא שהגימטריה של העוף היא גדולה יותר מהבהמה, כי אותו מקריבים כולו. ואם כבר הגענו לחשב את הערך המספרי של בהמה ועוף, אז שימו לב לעוד דבר מעניין. האישיות המזוהה במיוחד עם קורבן העולה, מי זה? יצחק אבינו. למה יצחק? כי יצחק עצמו הוא נעקד על גבי המזבח. ועמד להישחט כמו קורבן עולה. אז הוא הכי מזוהה עם קורבן עולה, דווקא יצחק. ואומנם בסופו של דבר, יצחק נשאר בחיים, ובמקומו הקריבו איל. אבל קדושת הקורבן נשארה בו, והוא נחשב כל ימיו, איך נקרא יצחק? עולה תמימה. ככה נקרא יצחק, עולה תמימה. שימו לב, יצחק הוא היה עולה במובן מושלם, והייתה לו גם את המעלה של עולת בהמה, וגם את המעלה של עולת עוף. כשאנחנו אומרים עולה תמימה, על יצחק אבינו, לאיזה עולה אנחנו מקווים? של הבהמה או של העוף? אז אומר הרבי מלובביץ' שכוונה גם לעוף וגם לבהמה. מה הסימן? יצחק בגימטריה כמה זה? זה 208. בהמה ועוף ביחד בגימטריה 208. אז הוא עולה כמו הבהמה והעוף. כמו עולת הבהמה ועולת העוף. אחרי שהתורה מסיימת לדבר על קורבן עולה, שכמובן שאמרנו שהקורבן עולה מתחלק לשניים, לבהמה ועוף, היא עוברת לדבר על קורבן מנחה. עכשיו שימו לב, בשונה מעולה שהיא באה מבעלי חיים, את המנחה ממה מקריבים? המנחה זה קורבן צמחוני. זה צמחוני, סולת, חיטים, שמן זית. השם מנחה, כשאנחנו אומרים מנחה, אנחנו מתכוונים לאיזה תפילה? לתפילה שמתפללים בשעות הצהריים. מי תיקן אותה תפילת המנחה? יצחק אבינו. אברהם תיקן שחית, יעקב תיקן ערבית, יצחק תיקן את תפילת מנחה. וכמובן, העובדה שהתפילה הזאת נקראת בשם מנחה, שימו לב, ממש באותו שם שבו קוראת התורה לקורבן הצמחוני, אם המנחה היא נקראת מנחה, ויצחק הוא תיקן את מנחה, אז יש קשר עמוק בין השניים. מה הקשר בין השניים? שימו לב. יוצא שיצחק הוא מחובר לא רק לקורבן עולה, שיוצא לנו כמו הבהמה ועוף אמרנו 208, אלא גם לקורבן מנחה. וגם את זה אנחנו רואים בגימטריה. ככה כתבו חכמי הקבלה. כשנחבר את הערך המספרי של עולה בכתיב חסר בלי הוו, ככה היא כתובה בתורה, אם נחבר את העולה זה 105, אם נחבר אותה עם מנחה, מנחה זה 103, כמה זה 103 ועוד 105? 208, גימטריה, יצחק.
עולה ומנחה יוצא יצחק בגימטריה. יצחק חיבר את תפילת המנחה ומחובר לקורבן עולה. הכל, הכל רמוז. חז"ל אומרים על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. מוסבר ששלושת העמודים האלה הם מקבילים לשלושת האבות. אברהם במה הצטיין? בגמילות חסדים. יעקב אבינו מה מודגש אצלו? לימוד התורה. ישב 14 שנה בבית מדרשם של שם ועבר. ויצחק מה הוא מסמל? יעקב. כן, יעקב. יעקב זה עמוד התורה. ויצחק מה הוא מסמל יותר מכל? את עמוד העבודה. יעקב זה עמוד העבודה. מה זה עבודה? הכוונה לעבודת הקורבנות בבית המקדש, וגם לעבודת התפילה. ועבדת את השם אלוקיך בכל לב אבך. איזה עבודה שהיא בלב? זו תפילה, שהיא קשורה עם הקורבנות, והיא תחליף. שאין לנו בית המקדש, מה אנחנו עושים? מקריבים שאין לנו בית המקדש להקריב קורבנות, אז מה עושים? ונשלמה פרים שפתנו. התפילה היא בכל קורבנות, ובאמת שימו לב לדבר מעניין. הגימטריה של יצחק אמרנו זה 208. אם אנחנו מצרפים אליו את אשתו, מי זאת אשתו? רבקה. רבקה בגימטריה 307. 208 ו-307 יוצא בגימטריה 515. 515 גימטריה תפילה. תפילה. זה תפילה. ויתחנן, 515 תפילות. או, אבל כמו שהזכרנו, מבין התפילות והקורבנות עצמם, יש קשר מיוחד ליצחק עם המנחה. בואו תראו איך המספר 515, שזה גם יצחק וגם רבקה ביחד, איך זה מתקשר לתפילת המנחה. מנחה בגימטריה זה 103. אבל בפרשה שלנו יש 5 סוגים של מנחה. מה זה 5 סוגים של מנחה? התורה נותנת 5 אופציות לקורבן צמחוני. מנחה סולת, מנחת מחוות, מנחת מרחשת, מנחת חלות, מנחת רקיקין. יש 5 סוגים של מנחה שהיא צמחונית. ובאמת כשנכפיל את המנחה 103 ב-5, כמה נקבל? 515. כמניין תפילה, כמניין יצחק ורבקה. עכשיו אפשר להסביר עוד באמת, למה מנחה מתחלק ל-5 סוגים? למה דווקא מנחה מתחלקת ל-5 סוגים? אז הגמרא אומרת שמי שמביא מנחה הוא בדרך כלל בן אדם עני. אדם שאין לו יכולת, למה הוא מביא את הצמחוני? כי אין לו יכולת להביא בעלי חיים. הוא לא יכול להביא בעלי חיים. לכן הוא מסתפק במשהו מהצומח. וכדי לתת לו הרגשה טובה ולהעצים את הקורבן שלו, אז ניתנת לו האפשרות והמבחר. אנחנו יודעים שקשה לך, הנה יש לך מבחר, יש לך 5 דרכים, 5 מיני טיגון. תבחר מה אתה רוצה. נתנו לו 5 אופציות. ומעניין, מי אמר את זה בגמרא? מי אמר את הדבר הזה בגמרא? ניחשתם טוב, יצחק. רב יצחק אמר את זה גמרא. כמו השם של יצחק, של יצחק אבינו. כי יצחק קשור למנחה. ישר קשור למנחה. לא, לא, חכם רבי יצחק בגמרא. חכם רבי יצחק בגמרא. ועוד בהקשר הזה, מגלה לנו רבי לוי יצחק שניאורסון, 3 צדיקים גדולים הסתלקו מן העולם ביום שבת בזמן המנחה. מי זה? יוסף הצדיק, משה רבנו ודוד המלך. לכן אנחנו קוראים צדקתך 3 פעמים. צדקתך, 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 קוראים 3 פעמים. אחד כנגד יוסף, אחד כנגד משה, אחד כנגד דוד. כן, כל פסוק כנגד אותו בן אדם. ושנחשב את הערך המספרי של 3 השמות שנפטרו במנחה, שימו לב, יוסף זה 156. משה 345, דוד 14, תחברו 14, 345, 156, יצא לכם 515. יצא לכם 515, שזה הערך של מנחה כפול 5, נכון? מנחה כפול 5, שזה גם השמות של יצחק ורבקה ביחד. 515, פלא פלאים, פלא פלאים. הרב לוי יצחק שניאורסון, אבא של הרב מלובביץ', תראו איזה, איזה גאון, גאון עצום. עכשיו נסיים בעוד דבר אחד. דיברנו על קורבן עולה שהוא בא מבעלי חיים, ועל קורבן מנחה שהוא בא מהצומח. שני סוגי הקורבנות האלה שווים בכך שחובה לטבל אותם, שימו לב, בדבר שבא מהדומם. שימו לב, זה צמחי וזה מהבעלי חיים, אבל חייב לקשר אותם עם משהו דומם. מה זה הדבר הדומם הזה? מלח. איך כתוב בפרשה? וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך, על כל קורבנך תקריב מלח. בעל הטורים כותב שהמילים שבסוף הפסוק תקריב מלח שווה בערך למילים בגימטריה, זה יביא מלח משל ציבור. זה אותו דבר. כלומר, בשונה מבעל חיים או המנחה שאותם הביא המקריב מהבית שלו, את המלח מכינים בבית המקדש לצורך הציבור כולו, ולא משתמשים במלח פרטי. במלח שמשתמשים בבית המקדש, זה לא משהו שאתה מביא מהבית. זה משהו ששייך לציבור. בבית המקדש עצמו היו 3 מוקדים, תכף נבין למה. בבית המקדש עצמו היו 3 מוקדים, שבהם היה המלח מרוכז. וגם זה רמוז בפסוק כאן, שהמילה מלח
היא מוזכרת בפסוק שלוש פעמים. ובבית המקדש היה, היו שלושה מוקדים שבהם היה המלך נמצא. כל אחד צריך לקורבן וזה, אומרים לו, הנה יש לך פה עמדה, פה עמדה, פה עמדה. איך כתוב בפסוק? וכל קורבן מנחתך במלך תמלח פעם אחת, ולא תשבית מלח פעם שנייה, ברית הולך מעל מנחתך, על כל קורבן אחד תקריב מלח. הנה מלח, שלוש פעמים. מלח, מלח, מלח. המלח מתקשר עם המספר שלוש, גם בשימוש הביתי האישי. חכמי הקבלה כותבים, ייזהר לשים מלח על השולחן, על שולחן האוכל. צריך תמיד שיהיה מלח על השולחן. גם אם אתה לא אוכל. בזמן של נטילת ידיים, ככה כתוב בספרים, בזמן שבן אדם נוטל ידיים, ואז הוא מחכה לברכת המוציא, בא השטן ויכול לקטרג עליך. איך הוא לא יקטרג עליך אם יש מלח על השולחן? חייב שיהיה מלח על השולחן. לא בזמן הארוחה, לפני הארוחה. תמיד שיהיה, כן? ככה, ולטבול, ועוד כתוב שצריך לטבול את הפרוסה שלוש פעמים במלח. ככה נוהגים בהרבה קהילות, אחינו המרוקאים, שלוש פעמים, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם. מה הקשר בין לחם למלח? ולמה דווקא שלוש פעמים? לחם ומלח זה אותם אותיות, זה אותו ערך מספרי, יש לו 78. 78 זה שלוש פעמים שם השם. 26 כפול שלוש. זה השלוש, זה השלוש. לכן אנחנו רואים פה כל הזמן את השלישיות. התבילה של הלחם במלח שלוש פעמים, יש לה קשר לשלושת הפעמים של שם השם. בכל מקרה, התבילה של הלחם במלח מבוססת על המצווה של הפרשה שלנו, למלוח את הקורבנות שעולים על המזבח, כי השולחן שאוכלים עליו הוא דומה למזבח, והאכילה בכשרות ובקדושה היא נחשבת לקורבן. ומה יעשה מי שאין לו מלח? אין לו מלח על השולחן. המנהג הוא שבכזה מצב פורסים פרוסה ומטבילים אותה בתוך הלחם עצמו, בשארית הלחם. למה? מלח ולחם אותו דבר, הם מורכבים מאותם אותיות. נכון, מורכבים מאותם אותיות. הלחם יכול לשמש תכלית, הוא משמש בתור תחליף, ויתרה מזאת שהלחם של היום הוא גם ככה מלוח, יש בו מלח. אז שאתה שם אותו על הלחם, יש שם גם מלח. בתורת החסידות מדברים הרבה על המעלה של המלח, ומסבירים למה הוא כל כך חיוני בהקרבת הקורבן. הצמח צדק הוא מביא שהסגולה של המלח, אנחנו רואים את זה בתוך האותיות שלו, שניתן להרכיב מהם את המילה חלם, חמל, מחל. מאותם אותיות, את המילה לחם כבר אמרנו, אבל הנה יש עוד דברים, חלם, חמל, מחל. המילה חולם מתייחסת לניקוד שנקרא בשם הזה, חולם, זה אותיות חולם. והוא מתייחס, מה מיוחד במילה חולם? שיש לו נקודה, והנקודה היא לא נמצאת למטה, היא נמצאת למעלה, היא נמצאת מעל החטא. נקודת חיריק לדוגמה היא נמצאת מתחת לאות המנוקדת, ומה שמיוחד בנקודת חולם היא שהיא נמצאת על הגובה, היא נמצאת מעל החטא. בדיוק, היא מעל האות. והמלח יש בו איפה מסגולת ההגבהה והעלייה למעלה. כי זה אותם אותיות. חולם, זה חטא למד מהם, זה כמו מלח. דבר שנחוץ מאוד בהגבהת הקורבן שיעלה לרצון לפני השם. וכמובן כשהקורבן עולה למעלה כמו שצריך, אנחנו מרוויחים מזה. בזכות הקורבן, הקדוש ברוך הוא חומל עלינו. גם בחומל יש לנו חטא, יש לנו שם את הנקודה למעלה בחטא. ואז הוא מוחל לנו על העוונות שלנו, וגם במם הנקודה נמצאת למעלה. שימו לב, בהכל נמצא נקודה למעלה. עכשיו אפשר לסיים פה בשני תכנים שמסתתרים במילה מלח, ואפילו בלי לשנות את הסדר של האותיות. הראשון זה, את האותיות מלח אפשר לנקד גם מלח. מלח, מה זה מלח? זה שמחזיק את המשוטים שמנהיגים את האונייה, נכון? המלח, הוא נמצא על האונייה. מה הקשר לקורבנות בין המלח הזה של האונייה? אז רש"י כותב, מנהיגי האוניות נקראים מלאכים. על שם פעולת ערבוב המים, על שם שמהפכים את המים במשוטות, כשהם מנהיגים את הספינה, נכון? הם מזיזים את המשוטים, הם הופכים את המים. כאדם המהפך בקף ביצים תרופות לערבב עם מים. כמו לטרוף ביצים, אותו דבר הם מערבבים את המים. נמצא לפי דבריו שהמלח הוא המערבב, וזה הקשר לקורבנות, שעל ידן אנחנו מערבבים ומחברים את העולם התחתון עם העולם העליון, זה המלח. על ידי זה שאנחנו מערבים ומקשרים את העולם התחתון עם העולם העליון. זה הקשר הראשון. הקשר השני, ובזה אנחנו מסיימים, התורה קושרת בין המלח לברית. מלח ברית אלוהיך, ככה כתוב, מלח ברית אלוהיך. כמה פירושים נאמרו בברית הזאת, והגאון המקובל רבי לוי יצחק שניאורסון, הוא מגלה לנו פשט, רמז פשוט ויפה. לדבריו, המלח יש לו קשר עם הברית המוכרת והנפוצה שכולנו מכירים. איזה ברית? ברית מילה. והדבר בולט, כשאנחנו נפרק את המילה מלח לשניים, ואז אנחנו נראה שמסתתרת בה פעולת המילה שהיא נעשית ביום השמיני. שימו לב, מה זה מלח? זה מל חטא. מתי מלים אותו? ביום החטא. איפה זה נמצא? גם בתוך המלח.
זה הסודות של המלח על רגל אחת.